אתה עומד, דרור, אני לא רואה כלום. אתה מוכן לזוז לשם? אני אוהב אותך, מאור. גם אני אותך. עשינו סולחה? מה? סלחנו? לא. מה איתך? אז אני לא אוהב אותך. מה קורה? די כבר. לא, מה איתך? די, מרתי. מה זה? יו, מה זה האישה הזאת? היא מפחידה אותי, אני לא רוצה להסתכל אחורה. אני לא מראה לו את זה מחר. מה שלומך? מאור? מה המצב? הכל טוב אחי? לא, אדר, אני אוהבת אותך. לא סתם, סתום רגע, סתום. מי זה? אדר, לא רוצה לדבר איתך. אני אוהב אותך. אני אוהב אותך. לא רוצה לדבר איתך 3 שנים לפחות. למה? הוא לא רוצה לכת. למה? אני אוהבת אותך, אדר, גוסית. שתוק רגע. מולה, שתוק רגע. מאור? מה? מה שלומך אחי? בסדר, מי זה? הכל טוב אחי? מי זה? דוד. מי זה דוד? מהכיתה שלך, אתה לא מכיר אותי? סנטה. סבתא? כן. מה קורה, גבר? הכל טוב אחי? איך את קורה כזה? אני שנים לא רואים אותך, איפה אתה? לא מדבר, לא משתמע, אולי תתקשר אליי. מה המספר שלך? 0546 כן. 232 אני רושם. 237. נו, תתקשר אליי? מחר טוב? מעולה, אתה תזכור אבל? מה לעשות איתך אבל? לא יודע, בוא נעשה חיים. נגמר לי המלאכה. מה נעשה מחר? נגמר לי המלאכה, אתה רוצה אני אקח אותך לאיזה יער? מה נעשה בהר? אני לא יודע, בוא נלך לקרר את היער, אולי יהיה שם משהו. לא רוצה לדבר איתך 5 שנים. אתה לא אוהב אבל יש לי בנדום, אבל אתה לא רוצה. די, לא רוצה פטריות. לא רוצה פטריות. אתה שם... כמה זמן אתה מצלמים? יאללה, אתה בקטע של בנים? לא. אתה בטוח, אבל אמרו לי שאתה כן. מי שמע לך? תגיד לי מה אני מרביץ לו. יורה לברדיאן. הוא שם עיניים פתוחות. יורה למה? שאתה מניאק. אני תופס אותו ואני מרביץ לו, הוא כמו אח. בגלל שאתה מדבר איתו? 5 שנים לפחות. יפה. גיגי. אתה רוצה להרוויח 500 שקל? לא. בוא נתקע אותך בטייחת. אני לא הומו. רוצה להרוויח 1,300 שקל? בוא נלך לבחור סטיגריטים. אני לא מוכר סטיגריטים, זה טבע החיים שלי. מאור, כמה עשיתם עם